לטיק טוק. טוב, אז אנחנו חזרנו מיום סידורים, והיינו קפה וגם שתינו מאצ'ה, אני שתיתי, והיינו בסופר פעם ותראו מה מצאתי, איזה חמוד. אני לא הבנתי בדיוק מה זה, אבל עכשיו אנחנו נפתח ונגלה. פשוט רשום על זה הפי, וגם יש על זה כאלה צ'ארמים כאלה חמודים, אז נראה לי אני אשים את זה על התיק, תכף נגלה. עכשיו מה עוד קנינו בסופר פעם? תמיד כשהולכים לסופר פעם זה כאילו אני באה לקנות דורדורן ואני בסוף יוצאת עם שקית מפוצצת של דברים. אז בואו, קניתי טמפונים כמובן, אבל זה לא מעניין. קנינו מסכה לשיער. תגידו לי מה אתם חושבים על המסכה הזאת, זה פשוט היה נראה לי כאילו הכי זול. אני ראיתי שם איזה מסכה ב-600 שקל, ואמרתי לעצמי כאילו, למה שאני אקנה מסכה ב-600 שקל, עם כל הכבוד? אלא אם כן אתם תבואו ותגידו לי שזה עושה לי פלאים לשיער, אני מבינה. אבל מי שניסתה את המסכה הזאת, תעדכנו אותי מה אתם חושבות עליה. דורדורנט. זה קרם נוחות לפנים עם ויטמין C. יש פה עוד סרום. זה אמא שלי קנתה. וקניתי דורדורנט לבן זוג שלי. תקשיבו, יש איזה ריח מטורף, ניסיתי את זה בחנות ואני כאילו מתה על דורדורנטים של גברים, יש לזה פשוט את הריח הכי טוב שיש. ומלא חטיפי חלבון, כי אני ממש חיה על זה. אז יש פה מלא טעמים. תקשיבו, זה פשוט עם הקפה במושלם. אז גם את כל זה. קצת קשה לתפיחה. וואי, תקשיבו, זה כל כך חמוד. היה את זה גם בעוד צבע, משהו כזה עם כחול, אבל לא רציתי את זה, כי פשוט בשני היה רשום סמייל נראה לי, וזה היה רשום הפי. וכאילו, אמא שהיא צוחקת עליי, שזה נראה לי ילדים בני 3, אבל זה עושה אותי שמחה הדברים האלה. אז עד שהבאת לי את המספריים, אני כבר מוציאה את זה בעצמי. כן! טוב, הצלחנו להוציא, בוא נראה. אוקיי, זה לא מודבק. טוב, אז ככה זה נראה. וואי, זה כל כך חמוד. עכשיו בוא נפתח את זה, נראה לי זה כזה לשפתיים. אני לא סגורה מה זה. אוקיי. וואו, זה ממש נוזלי. אני לא יודעת אם זה כאילו, כי זה היה באוטו. טוב, אז זה התיק שלי, ויש לי פה כבר את זה, שקניתי ביפן, לי ולכל החברות שלי כזה דובון תואם חמוד. אז עכשיו נצטרך למצוא מקום גם להוסיף את זה. הנה, יש לו כזה קליפס, אז זה די נוח. אבל נראה לי אני אשים את זה פה. ככה. מושלם.